שלום לך תלמידי היקר. היום נלמד שיטה בכפל המספרים מ-11 עד 19. שיטה זו היא שיטה בלתי שגרתית, ממש מהירה, פשוטה וקלה להבנה. וכל עוד אתה מתרגל, אני בטוחה שבזמן קצר תזכור את השיטה ותיישם אותה בעל פה. רק בתנאי שתהיה בקיא בלוח הכפל, כלומר מ-1 עד 10. אם נדבר על כפל דו מספרי או דו ספרתי, הרי התשובה תהיה בת 3 ספרות, ספרת יחידות, עשרות ומאות. מה זה אומר? ספרת היחידות היא כפל, ספרת העשרות היא חיבור, והמאות היא 1. אנחנו מסתכלים רק על ספרת האחדות בתרגיל הכפל, וממנו נובע התשובה. כדי שתבין יותר, בואו ניישם אותה בדוגמה. בדוגמה או בתרגיל שלנו, עכשיו יש 12 כפול 13. מודגש באדום ה-2 וה-3, כלומר הן ספרה הראשונה, ספרת היחידות. אנחנו נכפיל, 2 כפול 3 זה 6, וחיבור, 2 פלוס 3 זה 5, בספרה השלישית היא 1. מה זה אומר? ה-6, הכפל, זה נופל לספרה הראשונה במספר שלנו, והחיבור, שהוא 5, הוא נופל לספרה השנייה, ו1 לספרה השלישית. נוצר מספר שהוא 156. זה התשובה שלנו. נחזור עוד פעם. הספרה הראשונה פה היא ספרת כפל, כפל המספרים 2 כפול 3. הספרה השנייה זה 5, וחיבור 2 פלוס 3 זה 5. והספרה השלישית היא 1. יש לנו עוד דוגמה, אבל הפעם המספר הראשון או הספרה הראשונה היא גדולה יחסית, ל6 ו8. מה נעשה אם יצא לנו חזקות? הספרה הראשונה היא כפל, 6 כפול 8 זה 48. הספרה השנייה היא חיבור. סליחה, לפני החיבור זה נפל ה8, וה4 יצא בחזקה. עכשיו החיבור, 6 פלוס 8 זה 14. 14 כפול פלוס 4 זה 8, וה1 בחזקה. 1 זה, ו1 שהיה צריך להיות בספרה השלישית זה 2. המספר שיצא לנו הוא 288. עוד פעם, 6 כפול 8 זה 48. הספרה הראשונה היא תהיה בספרה הראשונה פה, והעשרות היא בחזקה. החיבור, 6 פלוס 8 זה 14. 14 פלוס ה4 שהייתה בחזקה זה 18. 8 ו1 בחזקה. 1 זה, ו1 שהיה צריך להיות פה זה 2. המספר שיצא לנו זה 288. אני מקווה שהשיטה הזו היא שיטה קלה מבחינתכם. רק חסר תרגול. הדף הזה יש בו 4 שאלות לשיטה הזו שלמדנו קודם. תפתור אותם ותראה אם הבנת. תודה, להתראות. ביי.